שמח לראות אתכם, משפחה אהובה שלי. טוני מלצרינו הזריז, מנדלו בליטי הנאמן. גם אותך, רותי גביזוני. למרות שגרמת לי צער גדול. בבקשה, אני מתחננת, תן לי להסביר. למה את מפחדת, רותי? הלב שלי תמיד פתוח להקשיב לך. אני בכלל לא בעד ביבי, באמת, אני אף פעם לא הייתי. רותי יקרה שלי, אני כל כך רוצה להאמין לך. תודה. רק תסבירי לי, למה כתבת, לנתניהו אין סיכוי למשפט צדק. לא הבינו אותי נכון. או, הסנדץ לא צריך להתערב בעניין ראשות הממשלה. בבקשה, תסבירי למשפחה, למה את מדברת עלינו ככה? כולנו מקשיבים. לא תתתו אותי נכון. סליחה שאמרתי את זה. אם לא ציטטו אותך נכון, למה את מבקשת סליחה? אני סנדק, אני מתחננת שתסלח לי. רותי, אני כל כך עצוב עכשיו. לא, אני גם כתבתי דברים נגד ביבי, באמת. תסתכלו בפייסבוק שלי. היית הילדה הכי אהובה שלי. מנדלו, תעשה לה סידור פרחים. בואי, נסדר לך ערוגה ממש יפה. הלב נשבר. אבל מה נעשה עכשיו עם ממשלת האחדות? מה אם הם יחוקקו חוק ש... הם יחוקקו חוק, טוני. נורא נחמד שהמדינה כבר סיימה אחרי שנה בדמוקרטיה לשחק. מי הראשון או השני, הצחקתם זה עניין שולי. עכשיו הכל שוב ידקדק. אנו נולדנו לשלטון כמו שלימדנו קים ג'ון און. מה שנחקק או רק מומלץ, הכל מגיע לסנדץ. מי שימרוד ויתחכם מיד נמצא לו תיק הולם, ואם שוב יגלה היסוס. נראה איך ישחק אותה כשבבוקר במיטה הוא יתעורר עם ראש של סוס. אתם קובעים איזה בדיחה, שמעת מלצר? חה, ומה שמו, כבוד השר, הבט. תזכור תמיד מי השולח. הבגץ, הבגץ, הבגץ. לא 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 לא, הבגץ, הבגץ הוא הכי נרץ. תציית אותה, הפוך לפוחלץ. למחותן או לאחיין, פה המקום כבר משוריין. כי בשביל מה יש משפחה? גם לחומים ניתן ליטוף, נכניס שופט טיפה שזוף. שיהיה ברור, אין אפליה. על השבק, על הבריאות. על הבקעה, על ריבונות. כמה תישן או מה אוכלים, מי שמחליט הם האלים. הבגץ, הבגץ, הבגץ. לא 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 לא. הבגץ, הבגץ הוא הכי נרץ. תציית אותה, הפוך לפוחלץ. הבגץ, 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 הבגץ.